אני מבין שאתה אחד מחברי הגרעין שרוצה להקים וליישב מחדש את גוש עציון. מי הם בעצם חברי הגרעין? חברי הגרעין הם בני כפר עציון, כלומר הילדים שנולדו בכפר עציון. היכן אתם נמצאים כעת? לא במקום מסוים, כל אחד נמצא בביתו, במה שהוא עוסק, בכל אופן בכל רחבי הארץ. תאמר לי, כיצד עלה הרעיון להקים גרעין וליישב את גוש עציון? הרעיון הוא עלה במקרה ביום עצמות האחרון, ביום הזיכרון האחרון, כאשר העלה מישהו את הרעיון שבכלל אפשרי לכבוש את כפר עציון, ואז ודאי שנקים מחדש. עם כיבוש המקום, התארגנה ועדה שפועלת בכיוון לביצוע הדבר. מה היא עושה אותה ועדה? הוועדה פעילה בחלונות הגבוהים, מנסה לקבל את הסכמת הממשלה ליישוב המקום, מחד. מידך היא מקשרת בינינו, כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים ברחבי הארץ, היא מקשרת בינינו, ודואגת למידע שוטף של כל החברים, מה מתרחש, וכן אוספת את דעותיהם ביחס למה שצריך לעשות. מדוע בעצם אתם רוצים לעלות וליישב מחדש? אנחנו הולכים בשביל העתיק. יש לנו סנטימנט עמוק למקום הזה, ואנחנו רוצים לראות אותו בנוי, על אף העובדה שהוא עמד חרב כבר הרבה זמן. מה אומרים ההורים שלכם על הדבר הזה? הלו.